שקל קיימת בשביל כל מי שמתקשה להתמודד עם קשיים שלו ושל הסביבה. בשקל עובדים עם ילדים, מבוגרים, יהודים, ערבים, וגם עם בני משפחה. ייעוד הארגון הוא שילוב של אנשים עם צרכים מיוחדים בלב הקהילה והגשמה עצמית שלהם. מי שבא לשקל הוא מקבל מענה במסגרת רצף של שירותים שכולל גם את הדיור, גם את התעסוקה וגם את הפנאי, כמובן על פי בחירה של האנשים. בסבון הזה למשל יש לימון אמיתי. חבל שאתם לא יכולים להריח. הנה, אנחנו עושים את הלב של העניין. מכאן, מהגג הנפלא שלנו, אנחנו יכולים לראות שאנחנו נמצאים בלב הקהילה העסקית. יש לנו פה אוכלוסייה יהודית, ערבית, מדריכה, חרדית. איך אומרים? ימי השלום הגיעו לשקל. יש לנו היום כ-80 איש שעובדים בתעסוקה חופשית, בכנסת, במשרדי ממשלה. החבר שלי, שר, גר בדירה של שקל. שר הוא צייר ומארגנים לו את הארוחות. מערך הדיור של שקל, כולם גרים בדירות רגילות שנמצאות בכל מיני שכונות בירושלים. חלק מהדירות שלנו נמצא במזרח העיר. הדיירים לומדים לבשל, לכבס ולנקות, להוציא כסף מהבנק וללכת לעשות קניות וסידורים. הם מתפקדים בצורה עצמאית. יש גם דירות לילדים ולמבוגרים שיש להם שיתוק מוחין. שקל מפעילה תוכנית חשובה לילדים שנשארים בבית הספר אחרי שעות הלימודים. הילדים מקבלים מגוון של פעילויות שהם אוהבים, כמו אמנות, מוזיקה וטיפולים שונים. המרכז הייעוצי טיפולי של שקל הוא מרכז חדשני וייחודי לבעלי מוגבלויות נפגעי אלימות. כאן הצוות הוכשר ומיומן במיוחד לכדי טיפול באנשים עם מוגבלות. זה חשוב שמקומות הבילוי, העבודה והלימודים יהיו נגישים לכל אדם. אנחנו עוסקים הרבה מאוד בעיצוב נגיש של רחובות במדינת ישראל. זה אחד העיסוקים המרכזיים של המרכז הישראלי לנגישות של עמותת שקל. בנוסף לדברים נוספים כמו מבני ציבור, תחבורה, רכבת קלה, אוניברסיטאות. המנדבים בשקל עוזרים לאנשים לחיות את החיים שלהם וגם לצאת מהבית ולבלות. תחום האומנות והפנאי הוא אחד התחומים המפותחים שלנו. בעצם שאנחנו מדברים על הגשמה עצמית, זאת הגשמה עצמית. אקשן! בתוכנית סין של שקל יש המון אפשרויות ללמוד וגם להציג. J'ai trop souvent fait naufrage pour n'avoir pas su dire, alors il le fallait avec des mots nouveaux. וכל אחד הולך למה שהוא אוהב. שר ואני אוהבים מאוד את החוג אולפן טלוויזיה. עשינו סרט על עצמנו. שתוק. כיום אנשים בעלי מוגבלויות מהווים חלק משמעותי בחיי התרבות והחברה במדינת ישראל. עשרות שחקנים וזמרים, כולם בעלי מוגבלות שכלית ונפשית, מעלים על בימת תיאטרון הקאמרי את המחזמר אוליבר על פי הרומן של צ'ארלס דיקנס. ברגע שעליתם על הבמה, אני מודה, זה רגע שאני לא אשכח.
השחקנים משחקים באוליבר, למדו 3 שנים בניסן נתיב. תודה רבה. אני מקווה שיהיה שלום. 100%. צריך להמשיך הלאה. כמו כל דבר בחיים. לא סמייל. התערוכה מאוד מרגשת. אני רואה שהצילומים נעשים רק יותר ויותר טובים. יש לנו זכות להיות שווים לכולם. אנחנו לא פחות טובים. אז מה הפלא?